גבירותיי ורבותיי, היום אנחנו במוזיאון המדע בירושלים, ואנחנו היום הולכים לגלות את הסודות המדע. נבואו לפרק הקרוב ותהנו. אני כאן בחלק אחד של המוזיאון, בואו נתקדם. וואו, מה רואים אותי? עכשיו אנחנו הולכים ללחוץ כאן. בואו איתי, של אדום, כחול. אדום וכחול יוצר סגול. זה מתחרז עם סגול. אומייגאד, זה סגול נהיה. נבוא לכאן, אני סוגר. זה עולה אוטומטי. יש כאן צורך. אפשר להכניס לתוכו זיתון הזה אני בטח בשליפה אותו, ובואו לבדוק האם תשובת השליפה חזקה מספיק לסובב את הבקבוק או לא. אתם מוכנים? כן. יאללה. נגיע עוד שילדק קצת. ככה, כן. אחת, שתיים, שים בצד השני. אחת, שתיים, שלוש. ניצחת אותי. ליאון, מה זה פה? זה מחשבים מאוד רוצים לראות. רגע, שנייה, זה קצת מבלבל, כי זה... יום נגמר, צריך ללכת הביתה. ראיתי איך חללית עובדת, איך אסטרונאוטים בחלל, ועוד. ביי.